רגע לפני שאת בוחרת את המדרשה בה תלמדי שנה הבאה, רצינו לתת לך הצצה למה שקורה אצלנו, במדרשת דורית, שלוחת לינדנבאום בלוד. בית המדרש הוא הציר המרכזי סביבו הכל קורה. כאן אנחנו זוכות ללימוד מעמיק בגמרא, הלכה ואמונה. לימוד המחובר לחיי המעשה, לימוד שהוא גם קבוצתי כחבורה לומדת וצועדת יחד, אבל גם לימוד ששם דגש על ההתפתחות האישית ונטיית ליבה של כל בת ובת. בית המדרש שלנו שוקק חיים וקולות לימוד ושמחה. אנחנו מאמינות שבית המדרש הוא החממה בה אנחנו גדלות ומקבלות תורה וכלים שניקח איתנו הלאה לחיים. לצד לימוד התורה גדלה כאן חבורה שהולכת יחד, נרקמות חברויות ושותפות לדרך שמלוות אותנו הלאה גם בשירות ובכלל בהמשך החיים. כל אחת זוכה כאן ליחס אישי וליווי של נשות צוות המדרשה, והקשר החם הזה ממשיך איתנו הלאה גם בשירות הצבאי וגם בשירות הלאומי. הגיבוש והיחד במדרשה הוא חם ומשפחתי, וברוך השם כל אחת מוצאת את המקום שלה במרקם המיוחד שנוצר כאן. המדרשה שלנו ממוקמת בלוד, מה שיוצא מפגשים עם מגוון רחב של אנשים וקהילות. אנחנו שמחות בזה מאוד. דירות המדרשה פזורות ברחבי העיר, וחיי השכנות וגם ההתנדבויות השונות בעיר, שבנות המדרשה לוקחות בהם חלק, יוצרים חיבורים פשוטים ומתוקים. בקיצור, אם את מחפשת מקום של לימוד ברמה גבוהה, של חיבור משפחתי, וגם מקום לתת בו מהטוב שלך, מדרשת דורית שלוחת לינדנבאום בלוד, זה המקום בשבילך.